יופי, זה טוב. ברור, כל דבר כזה הוא טוב, ויש אנשים לא עובדים. קרן פרס בראשית הכריזה על הארגונים והעמותות שזכו בתחרות הבינלאומית שלהם, Speak Out for Israel, וקיבלו מענק על כך שהם פועלים למאבק באנטישמיות בדרכים חדשניות וייחודיות. בין הזוכים, Vibe Israel, שמעניק כלים דיגיטליים המסייעים לארגונים לספר את הסיפור של ישראל לצעירים מכל רחבי העולם.